אוקיי? ובעצם איפה אפשר לזהות למשל את סנט פיטר הקדוש? אתם יודעים מזה? זוכרים אותו? לא. זה שמחזיק את המפתח של גן העדן. על ידו אפשר לראות בחופש, אתם רואים? אוקיי? צד ימין שלו. ובעצם איפה אפשר גם לראות עוד בחור עם צלב הפוך. אפשר לראות בחור עם גלזל. למה זה? בדיוק. גלו אותו הפוך. נכון? השני הורידו לו את הראש עם גרזן. אוקיי? ובעצם כל אחד יש לו את הסיפור שלו מהשליחים, מה עבר עליו במהלך אותה תקופה. שימו לב לחלון הוויטראז' פה, אתם לא רואים כלום כרגע. אבל כשאתם נכנסים פנימה, פשוט תסתכלו עליו, מדהים מה שהם עשו מהחלון הוויטראז' הזה. בואו נתקדם טיפה, בואו אליי. לעמוד מסביב, לא להיכנס, תעמדו מסביב. רגע, איפה המזל שלי? זה לא מזל, זה לא מזלות. אוקיי, רבותיי, אני בעצם עכשיו נמצא במה שנקרא מעגל האנרגיות. מעגל האנרגיות בעצם מתואר כאן שמספרים שצריך לעמוד במרכז המעגל, לפרוס את הידיים לצדדים, להביט למעלה ולשאוב את האנרגיות מכאן. מאיפה זה בעצם מגיע המעשה הזה? למה זה בעצם, למה מאמינים שנותנים כאן אנרגיות? שימו לב רבותיי, קודם כל לכיוונים שלנו, צפון, דרום, מזרח, מערב, את זה אנחנו מבינים מצוין. יש תפילה שנמצאת מסביב, שהנזירים הבנדיקטינים, לפני שהם לוקחים את האנרגיות, אז הם מחזקים את זה בזכות התפילה שנמצאת כאן. אבל תסתכלו על החיות שיש כאן. איזה סוג של חיות אתם בעיקר רואים שחוזרים על עצמם? דולפין. אבל איזה סוג של, מה זה? דולפין. אתם רואים את הדולפין, אפשר לראות כאן רוב הפעמים. למה דולפין? אתם מכירים היום את הטיפולים שעושים בין הדולפינים לאוטיסטים? כן. למה עושים את זה? כי הדולפין יש לו תכונה... יש לו איזושהי תכונה שהם יכולים לשדר אחד לשני, אוקיי? שידורים כאלה של בעצם אנרגיות, או משהו שלא ברור, אין הסבר לכך, אבל יש תקשורת ביניהם. תקשורת אנרגטית, אם אני לא טועה, נכון? אני צודק? יש לו כאן פסיכולוג שקצת יודע יותר טוב ממני בנושא. זה עבודה בעתיד, אבל גם חלק כזה. אוקיי? ובעצם הנזירים הבנדיקטינים כבר בעבר ידעו שהדולפינים אכן מסוגלים לתת לנו אנרגיות, ולכן גם שמו פה את הדולפינים שמשדרים לנו את האנרגיות מארבע קצוות הארץ, ובעצם המעגל האנרגטי של המקום. עוד רגע להיכנס, אני רוצה לומר לכם עוד שני דברים, ואנחנו, בואו איתי, משהו חשוב שאני רוצה להראות לכם, לא להיכנס, עוד רגע. עוד רגע. לא, אין קשר. בואו רגע איתי, אוקיי? אני רוצה להראות לכם